בום! פתאום הייתי על הגג. הדוקטור יצחק נוי, מאנשי הרדיו הבולטים של כל ישראל, הלך היום לעולמו. אביר, אני כבר גדול, נכון? מותר לי כבר לדעת מה יש על הגג. לא היה שם כלום. נוי, יליד 1942, נפטר קצת אחרי גיל 80 ממחלה קשה. מה רצית להיות בילדותך? לסובר להם את האמת. מה? אופה של לחם. אז לא הצליח לי להיות אופה, אבל מה נשארה לי אהבה ללחם? יצחק נוי. נוי נולד וחי כל ימיו במושב נטעים. אולי זה הדבר שגרם לו גם להתעניין כל כך בהיסטוריה המקומית עוד מגיל צעיר. תחת השקמה הזאת עצמה היא צריכה להיות בת 800 שנה לפחות. ישבו ועשו את מדורות הקומזה של הפלמ"ח, לפני שיצאו לפעולות, לפני שירדו לנגב, חלקם לא חזרו. אני אז הייתי ילד בן 6. מלבד היותו איש רדיו, היה היסטוריון והרצה בתחום ההיסטוריה באוניברסיטת תל אביב וגם באוניברסיטה העברית בירושלים. לא תתפוס אותי בשגיאה, אם אני כותב ברון וג'ודי כמה עלה, לדוגמה, חצי תפוז בשוק היהודי של בוסטון ב-1901, זה המחיר. כבר בשנת 1965 התקבל לעבודה ברדיו כקריין חדשות. אני הגעתי לכל ישראל, התגלגלתי עוד בימים הטובים כשהייתה רק רשת א' וקצה רשת ב', ואתם לא הייתם ולא הצגתם לנו, ולא היה שום דבר אחר. ידעתי שזה יבוא באיזשהו שעה. והייתי קריין חדשות. אחת מאהבותיו הגדולות הייתה כתיבת ספרי נוער, דבר שגם שילב בתוכניות הרדיו לילדים ברשת א' של רשות השידור. ברית מיוחדת הייתה בין סבא שמשון לבין איראן. יום אחד אמר לי, נראה אותך פחדן אחד מטפס לגג, ואני כבר לא יכולתי מרוב אלבון, אני חשבתי שאני מתפוצץ. אני רואה שרואים מתוח, אתה רואה? בשנות ה-70 הגיש את התוכנית לאם ולילד, וגם תסקיטים רבים בהם חתול בסק. הוא גם אהב את תחום הדיבוב, והיה זה שהשתתף בסדרה המיתולוגית היוהיה. דירים! התקף אותם! קדימה, קרא אותם לגזרים, את שנייה! רוב סיפורי הרדיו שלו כונסו לספרים, ובהם בין חולות ופרדסים, הצריף הישן של גבעת הבוסטן, וכמובן גבעת האיריסים השחורים. גבעת האיריסים השחורים היא תקופת המעברות, והיא תקופת ילדותי, לא מן הצד של המעברה, אלא מן הצד של המושב, אבל... זה בסדר גם לבוא ממעברה, זה לא... לא, חס וחלילה, להפך, אני אומר את זה בהצטנעות, שאני לא זכיתי להיות מן המעברה, אלא מאנשי המושב, האשכנזים לעומת היהודים מצפון אפריקה, וכל המתח שהיה אז באותה תקופה. משבר בעיתונות הכתובה באירופה, ובאולפן בנושא הזה יצחק נוי, שהוא עורך יומן חוץ של כל ישראל. הצרפתים קוראים הרבה פחות עיתונים מאשר הבריטים, והדבר הזה הולך ומתגבר בגלל העיתונות האלקטרונית. נוי גם היה פעיל מאוד בעניינים הקשורים לזכויות עיתונאים, וכך הגיב כאשר הנהלת רשות השידור ביקשה לסגור את רשת א' שעסקה בתרבות ובהיסטוריה. תרשמו בהיסטוריה הקצרה של המדינה הזאת לדיראון עולם, כגוף הראשון אשר ביטל שידורי תרבות, תיאטרון, מדע, רפואה, ספרות, חברה, ידיעת הארץ, קליטת עלייה, מידע לקשישים ונכים ועוד ועוד. תוכניתו שבת עולמית, סקירת עיתונות עולמית ששודרה עד לפני כחודש מדי שבת בבוקר, נחשבה אחת הבולטות ברדיו בכל הזמנים. שבת שלום. שבת עולמית מבקשת לבחון את בעיות היסוד של כמה ממדינות העולם בשנה שחלפה, ובעיקר כיצד רואה בהן העיתונות והתקשורת את ישראל. יצחק נוי היה נשוי לנורית ולהם בן אחד. היום קולו נדם, חסרונו יורגש היטב בקרב מאזיניו הרבים והנאמנים אותם ליווה לאורך עשרות שנים. עד כאן להפעם, חברים וחברות, אני יצחק נוי, שבת שלום, חג שמח.